עכשיו, בכל הקטע הזה, יד שמאל לא רלוונטית. היא תעשה בדיוק מה שעשינו. אנחנו עכשיו צריכים לתת את מרב תשומת הלב שלנו ליד ימין. אז בואו נתרכז ליד ימין, ניתן לה את הכבוד הראוי, ושימו לב, אני מנסה קצת לראות את הגיטרה, או לחלופין, להוריד את המצלמה. יותר מוצלח? יד ימין. שימו לב, זה מצב סולו. שימו לב כשאני נמצא, כי אני קורא לזה מצב סולו, אני מתנצל אם אני מנסח את זה לא נכון, אבל במצב סולו בעצם הפריטה נעשית עם תזוזה, עם התזוזה של המפרט באמצעות אצבעת האגודל והאצבע הראשונה שנותנת קונטרה למפרט. שימו לב, אני פורט down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. שימו לב, מצב סולו. אוקיי, תסתכלו בבקשה על בסיס כף היד. האם אני מזיז אותה? התשובה היא לא. עוד פעם, תסתכלו עכשיו, לא על שתי אצבעות, שברור שהן זזות, אלא על בסיס כף היד. שמתם לב, בסיס כף היד יציב, ומי שיוצר את התנועה, אוקיי, זה שתי אצבעות שאוחזות במפרט. Down, up, down, up, down, up, down, up. וזה לא מה שאנחנו רוצים. זה מצב סולו. אנחנו רוצים יותר מצב ליווי. שבעצם ההבדל המהותי בין שני המצבים, מצב יותר פריטת ליווי מאשר פריטת סולו, זה שבמצב ליווי, כל כף היד נע דאון ואפ. שימו לב. כף היד נעה דאון ואפ. אז עכשיו, איך אני עושה את זה? בואו נעבור איזשהו שלב ביניים. שימו לב, עוד פעם יד שמאל עושה בדיוק את מה שעשתה כל הדרך. יד ימין, מה שאני רוצה עכשיו שתעשו זה מעכשיו אסור לכם להזיז את האגודל ואת האצבע הראשונה, אסור לכם לזוז. אוקיי, אסור להם לעשות את התנועה הזו, אלא אך ורק עם כף היד. שימו לב על התרגיל הבא. אם מישהו לא הבחין כאן, מי שעושה את התנועה של הדאון ואפ, זו כף היד. אני עושה את זה עם תנועות יחסית קטנות ועדינות. אני חושב תוך כדי איך לעשות את זה בצורה דידקטית נכונה. אז אני רוצה שתשתדלו להיות מדויקים בפגיעה שלכם במיתרים. כלומר, זה איזשהו מצב ביניים, שימו לב. גם אם אתם מדי פעם מפקששים את המיתרים ואתם לא פוגעים בדיוק, לא קרה כלום. אני אתן דוגמה, זה עלול להישמע כך. המון לכלוך, קצת חוסר דיוק, לא קרה כלום. מה שחשוב שתנסו לבצע התנתקות של יד שמאל, גם אם אתם טועים עם יד ימין, יד שמאל ממשיכה בשלה. אני בכוונה טועה. ממשיכה, עד שתגיעו למצב שאתם מדייקים.
דבר נוסף, כשאתם כבר מגיעים למצב שהתנועה היא עם כף יד, אז אתם כבר צעד אחד לקראת זה שזה שמע כמו ליווי ולא כמו סולו משעמם, אתם לא חייבים להיות מדויקים מבחינת הפריטה. זאת אומרת, אתם לא חייבים, כשאתם פוגעים לדוגמה בדאון על המיתר השישי, אז אתם לא חייבים לפגוע רק במיתר השישי. אתם צריכים לעשות תנועה דאון ולפגוע במיתר השישי והחמישי, שימו לב. וכשאתם פוגעים במיתר החמישי, ואתם עושים את הסלייד מהסריג הראשון לשני, אתם לא חייבים רק על המיתר החמישי. אתם יודעים מה? זה לא שלא חייבים, אפילו מומלץ שזה יהיה על המיתר החמישי והמיתר הרביעי. וכשאתם פוגעים במיתר הרביעי, שזה יהיה המיתר הרביעי והמיתר השלישי והשני, ככה זה יישמע כמו ליווי. שימו לב, אני אנסה עכשיו לעשות תצורת ליווי, תנועה מלאה של כף יד ימין, תנועה עדינה, פגיעה מדויקת במיתרים. עכשיו אני אנסה להיות פחות מדויק על מיתר. אני רוצה לפגוע במיתר, אבל אני אשתדל גם לפגוע בשכן התחתון שלו. פוגע במיתר החמישי יחד עם הרביעי. שימו לב. יותר מעניין. אני רוצה בבקשה שתתרכזו ביד ימין, אני מקווה שבזווית הזו אני אצליח לנגן ואתם תצליחו להבחין בדיוק מה אני עושה. לעומת סולו. אז קצת אימון, אבל התוצאה היא באמת, תוצאה נפלאה. אז שמתם לב, אני מביא כאן איזה לופ לטובת הפתיחה. ואז שאני עושה את הקטע הבא, שאני על מיתר רביעי, נותן אקורד D. להתחיל את השירה, שימו לב, לאט. עכשיו.